היי, כמה מחשבות לגבי ניהול תקציב אישי. אז ככה, ברישום ההוצאות החודשיות נתקלתי בבעיה עם כרטיסי אשראי. מה הבעיה? יש לי 3 כרטיסי אשראי, 2 עם תשלום חודשי קבוע ואחד בנקאי שמתפנה כל חודש. עכשיו, איך אני רושמת את ההוצאה חודשית, כדי שלא יהיה רישום כפול כביכול? למשל, אני מתייחסת מצד אחד לתשלום שיורד לי מהחשבון, ומצד שני רושמת גם מה שרכשתי באותו כרטיס בחודש הנוכחי, כי אני עוקבת אחרי ההוצאות החודשיות. אז בחודש הראשון רשמתי סכומים של רכישות בלי ייחוס האם זה בוצע במזומן או באשראי. פשוט רשמתי כל דבר שקניתי או שילמתי עבורו באותו חודש. אז תמונה שיוצאת היא לא לגמרי אמיתית, ואם היא לא אמיתית, אז היא לא עוזרת לי בתכנון עתידי. יצא שאני משלמת באותו חודש גם תשלום עבור כרטיסי אשראי, שקניות לרוב עשיתי בחודש קודם, וגם אני רשמתי מה רכשתי בחודש הנוכחי, בלגן שלם. חשבתי ובחודש שני החלטתי לעשות רישום שונה. רשמתי סכומים שיורדים לי מחשבון, כי זה תכלס הסכום שאני משלמת באותו חודש. בנפרד הוספתי שורה עם כל מה שנרכש באשראי, אבל לא הכנסתי לחישוב כולל של אותו חודש. באמצע חודש השני הבנתי מה מינוסים ופלוסים בשתי שיטות, ועליתי על רעיון שנראה לי הכי נכון. ראשית, הכנתי טבלאות אקסל לכמה חודשים קדימה בשיטת העתק-הדבק. כל מה שאני קונה במזומן נרשם באותו חודש בטבלה. כל מה שנרכש בכרטיס אשראי נרשם בחודש שיורד בפועל מהחשבון. כך למשל, מה שנרכש בתשלומים נרשם קדימה בכמה תשלומים. ואז פתאום יש לי תמונה ברורה מה כבר אני צריכה לשלם באותם חודשים. כך גם רשמתי כל התשלומים קבועים, כגון שכר דירה, ביטוחים, ערך יחסי של ארנונה, חשמל ומים. יש לי בנוסף 2 כרטיסים חוץ-בנקאיים עם תשלום קבוע. באחד מהם ישנם כמה הוראות קבע. אני החלטתי להמשיך בתשלום קבוע, לפחות בינתיים, אך לא להשתמש בהם. בעתיד מתכננת להגדיל תשלום קבוע עד לסילוק החוב הסופי בהם. בינתיים אני ארשום בתכנון חודשי מה הסכומים שנראה לי ואני אשלם בכל חודש וחודשו. אבל בינתיים זה גם הסעיף שאיתו אני יכולה לשחק קצת. זה מה שנראה לי נכון להיום. אני ממש מחפשת לי דרך רישום שמתאימה לי אישית. הבנתי סוף סוף בשביל מה אני צריכה את הרישום הזה. נשאר רק למצוא דרך הכי נכונה עבורי, שאני בקלות אראה תמונה אמיתית של ההוצאות שלי ואוכל לעשות תכנון עתידי. אם למישהו יש הצעה או טיפ מניסיון אישי, אשמח מאוד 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 לשמוע. לצערי לא מצאתי נכון להיום שום מנטור שיסביר איך בדיוק מבצעים את הרישום הזה, איך אנחנו מתייחסים למזומן, אשראי, איך אני רושמת את ההוצאות של האשראי, כדי שזה לא יהיה רישום קבוע ולא יהיה מבולבל ויהיה כמה שיותר אמיתי. יש מלא סרטונים שמראים מה אנחנו רושמים, איך להשתמש בקובץ אקסל, אבל לא מתייחסים להצלבה כרטיס אשראי מזומן. אשמח מאוד לעזרה מכם, ואולי גם עזרתי למישהו שגם היה בבעיה כזאת. נתראה.